מה עם הקדוש ברוך הוא? במסתרים תפקה נפשי של הקדוש ברוך הוא, חדר בשמיים שקוראים לו מסתרים, ששם הקדוש ברוך הוא בוכה על חורבן בית המקדש. הגמרא אומרת, מה זה גואה? אומרת הגמרא, גואה זה מתי שהקדוש ברוך הוא מצטער על חורבן בית המקדש שנחרב הבית, הקדוש ברוך הוא בוכה ויורד לו שתי דמעות מהעיניים, ושתי דמעות האלה נופלים על הים ויש רעידת אדמה וכל העולם רועד. יש סיפור על הסבא הקדוש שהיה קודש קודשים, על הישא ברכה רבי יעקב אלפנדרי, הוא הכיר את בבא סאלי. רבי יעקב אלפנדרי, מתי שבבא סאלי ברח ממרוקו, הוא הגיע לירושלים, איך שראה אותו רבי יעקב אלפנדרי, קראו לו הסבא הקדוש, הוא היה בן 100 וכמה, הוא אמר לאנשים, האיש הזה יש לו כוח של ברכה, את מי שהוא מברך הוא מבורך. וככה בבא סאלי התפרסם בארץ ישראל. אז פעם ניסה ברכה רבי יעקב אלפנדרי, היה באיטליה, והיה שם כמה יהודים כופרים שהיו באוניברסיטה באיטליה, והתחילו להתווכח איך יש רעידת אדמה, זה אמר כך, זה אמר כך, כל אחד אמר איך שהוא חושב. אמר ישא ברכה רבי יעקב אלפנדרי, שהקדוש ברוך הוא בוכה, מוריד שתי דמעות, ויש רעידת אדמה. אמרו לו, אתה זקן, מדבר שטויות. הוא התחיל לפקוט, אמר ריבונו של עולם, תרעיד את האדמה. כל איטליה נחרבה ברעידת אדמה. רבי יעקב אלפנדרי היה קודש קודשים, היה מלאך השם צבקות, היה מלאך השם צבקות, היה אור גדול, היה אור. הוא גילה את בבא סאלי בעולם, בבא סאלי הסבא הגדול, רבי ישראל אבוחצירא, הוא גילה אותו בעולם, רבי יעקב אלפנדרי, שהיה קודש קודשים.